מזמור ממחת, שיר מזמור לבני קורח. גדול אדוני ומהולל מאוד, בעיר אלוהינו הר קודשו. יפה נוף מסוס כל הארץ, הר ציון ירקתי צפון, קריית מלך רב. אלוהים בארמנותיה נודע למשגב, כי הנה המלכים נועדו, עברו יחדיו. הם ראו כן תמהו, נבהלו נחפזו. רעדה אחזתם שם, חיל כיולדה. ברוח קדים תשבר אוניות תרשיש. כאשר שמענו כן ראינו, בעיר אדוני צבאות, בעיר אלוהינו. אלוהים יכונניה עד עולם סלע. דימינו אלוהים חסדך בקרב היכלך. כשמך אלוהים, כן תהילתך על קצווי ארץ, צדק מלאה ימינך. ישמח הר ציון, תגלנה בנות יהודה למען משפטיך. שבו ציון והקיפוה, ספרו מגדליה. שיתו לבכם לחלה, פסגו ארמנותיה, למען תספרו לדור אחרון, כי זה אלוהים אלוהינו עולם ועד, הוא ינהגנו על מות.